לדוגמה? אוקיי. למה? בסדר. אבל זה בגלל שדואגים להם האלה, שנמצאים שם במשרד, זה לא רק השר שנמצא שם והוא נותן את ההחלטות. וזה לא, בסדר, אז פייר, יפה. אז נלחמו עליהם על מי שמייצגים אותם. יפה. זה אתה צריך לבוא לנבחרי הציבור שלך שלא נלחמים עליך. לא, אני בא בטענות למצביעים! אני בא בטענות למצביעים שאתה מעלה אנשים כאלה לשלטון! וזה שאתה מצביע ליכוד, אתה מרכיב ממשלה עם ש"ס ומעלה אותם לשלטון שדואגים למגזר שלהם! למצביעים אני בא בטענות! זה לא עניין של זה! הלו, סליחה, מה, הם לא נמצאים? העבודה, האופוזיציה לא נמצאים? אי אפשר להעביר בלי רוב בכנסת. מה? הם יכולים לבוא ולהציע את זה. זה לא קשור. אז מה פתאום? יכולים לבוא ולזה, זה שהם נלחמו עליהם, זה לא אומר שהם עשו את העבודה שלהם היחידים בתוך הזה. זה נכלל במשרד השיכון, זה הממשלה מחליטה על התקציב, וכל עוד שר השיכון הוא זה, הוא יכול להחליט איזה תקציב ומה הוא עושה עם התקציב במשרד שלו, זה לא חוק. בסדר, לא, אני לא אומר, זה בסופו